שלום וברכה צופים יקרים. אנחנו רוצים לדבר היום על דבר מאוד מעניין. אנחנו רוצים לראות מה דעתה של היהדות על החלומות. אם אנחנו מסתכלים בעולם, אנחנו נראה שישנם שני סוגי אנשים שאיך שהם מתייחסים לחלומות בצורה הפוכה אחד מהשני. ישנם סוג של אנשים שרק הם קמים בבוקר, עוד לא פתחו עין אחת, וכבר הם מספרים לבן זוג שלהם, אתה יודע איזה חלום אני חלמתי הלילה, והם ישר טסים לסלון, יש להם שם ערימה של ספרים, פתרון חלומות, הם פותחים חלום כזה, חלום כזה, כל היום סביב החלומות. ישנם סוג שני של אנשים שהם לגמרי מחייכים וצוחקים על חשבון הראשונים, ואומרים, חלומות שב ידברו, מה זה חלומות? זה לא דבר אמיתי. השאלה היא, מה דעתה של היהדות? איך היהדות מתייחסת לחלומות? אם אנחנו נתבונן בדברי חז"ל, אנחנו נראה שישנם שלושה סוגי חלומות. אנחנו נפרט אותם, אבל אנחנו גם נסביר על כל סוג וסוג של חלום, מה בעצם המהות שלו, ומה המניע שמביא את אותו החלום. סוג ראשון של חלומות נקרא לו חלום דמיון. אומרת הגמרא, מסכת ברכות, אין מראין לו לאדם אלא מהרהורי ליבו. בעברית פשוטה, מה שהאדם חושב ביום, על זה הוא חולם בלילה. והגמרא גם מביאה על זה מעשה. הקיסר הרומי שאל את רבי יהושע בן חנניה, אמור לי כבוד הרב, מה אני אחלום בלילה? שאלה מוזרה. אומר לו רבי יהושע בן חנניה, אני יודע מה תחלום בלילה. באותה התקופה הייתה מלחמה קשה בין רומי לבין פרס. אומר לו רבי יהושע בן חנניה, אתה תחלום שבמלחמה מלכות פרס לוקחת אותך בשבי ונותנת לך תפקיד כל כך בזוי שאתה תהיה רועה חזירים ומשונה מאוד, כי אתה תראה חזירים במטה של זהב. בלילה הקיסר חלם על זה. מאיפה ידע רבי יהושע בן חנניה שזה מה שיחלום הקיסר? וכי היה פה עניין של רוח הקודש? לא. רבי יהושע בן חנניה עשה תרגיל פשוט לאותו הקיסר. כיוון שהוא נתן לו והוא אמר לו שהוא יחלום איזה חלום כל כך משונה וכל כך הזוי, אז כל היום הוא חשב על זה והוא פחד, אוי, ייקחו אותי בשבי. כיוון שהוא חשב על זה כל היום, הוא חלם על זה בלילה. אם אנחנו נדייק בדברי חז"ל, חז"ל לא אמרו אין מראין לו לאדם אלא ממחשבות שכלו. הם אמרו אלא מהרהורי ליבו. חז"ל קיפלו פה איזה דבר שאמר אותו אחרי שנים רבות הפסיכולוג הנודע פרויד. פרויד מסביר את פשר החלומות, יש לו ספר, פשר החלומות. הוא מסביר מה עניינם של החלומות. האדם מורכב מהמודע ומהתת מודע. המודע אלו אותם מחשבות, רצונות, פחדים שאדם חושב עליהם במודע. אבל ישנם הרבה מחשבות, פחדים, רצונות, שתשוקות שאדם הוא לא חושב עליהם במודע, אלא נמצאים אצלו למטה, עמוק, במעמקי הלב, בתת מודע. מדוע אדם, נגיד, הוא לא חושב על ה... הוא לא פוחד מהפחדים האלו? כי הפחדים האלו הם כל כך חזקים, שאדם לא רוצה לחשוב על ולפחד מאותם הפחדים. הוא פוחד מהמחשבות המפחידות האלו. או יש לו איזו תשוקה אסורה שהוא מתבייש לחשוב על אותה תשוקה אסורה, ולכן הוא תומן אותה עמוק עמוק במעמקי הלב. כשאדם ישן, אותם השומרים של המודע, הם הולכים, הם גם ישנים, הם מסתלקים. ואז כל אותן מחשבות של התת מודע עולים ומגיעות לאדם בשעת החלומות. לפי התיאוריה הזאת, היום הרבה הרבה פסיכולוגים הם שואלים את האדם מה חלמת, ולפי החלום הם יודעים בעצם מה מסתתר בתת מודע של האדם, מה התשוקות שלו, מה הפחדים שלו. לדוגמה, אם נגיד
אדם הוא חולם כמה וכמה פעמים שהוא נלחם ורב ומתקוטט עם ההורים שלו, הפתרון של זה יכול להיות שהוא לא קיבל תשומת לב מספיקה כשהוא היה קטן, היה לו חוסר אהבה מההורים שלו כלפיו, ואז בתת מודע יש לו משהו נגדם, בשעת השינה זה עולה וזה מצטייר בצורה של מריבה עם ההורים. עוד דוגמה, לפעמים אדם חולם שהוא רץ לאוטובוס או לרכבת, ובשנייה האחרונה הוא מפספס את אותו האוטובוס, ואז הוא מתוסכל מאוד. החלום הזה יכול להראות שהבן אדם הייתה לו איזו הזדמנות פז בחיים, להצליח, לעלות, והנה הוא פספס אותה. ואז זה בא לו בחלום בצורה שהוא פספס את הרכבת או את האוטובוס. חז"ל כבר הקדימו זמן רב לפני פרויד, והם ידעו את הדבר הזה, ולכן הם אמרו, אין מראין לו לאדם אלא מהרהורי ליבו, משהו עמוק בלב, והם לא דיברו על מחשבות השכל. אם כן, סוג אחד של חלומות, כמו שאנחנו אומרים, אלו הם חלומות דמיון, זה לא חלום אמיתי, זה רק אומר ומגלה מה חשבת במשך היום, או מה מסתתר במעמקי הלב. בתוך הקטגוריה הזאת, אנחנו רוצים להרחיב ולהסביר שהחלומות גם מושפעים מהמאכל שאדם אכל סמוך לשינה. אם אדם אוכל מאכל שמן וכבד, עם הרבה שומן, הוא יכול לחלום אחר כך חלומות בעוטים, חלומות מפחידים. אבל אם אדם אוכל מאכלים קלים לעיכול ומתוקים, הוא יכול גם לחלום חלומות מתוקים. עוד דבר, בתוך הקטגוריה הזאת של החלומות שווא, לפעמים החלומות מגיעים ממה שקרה לבן אדם באותו הרגע של החלום. לדוגמה, חבר סיפר לי שהוא חלם על ריח חזק מאוד של אקונומיקה, הוא התעורר, ואז הוא הלך וניגש למטבח, והנה שם הוא רואה שישנה דליפת גז. זה חייב שזה חלום אמיתי משמיים? לא. יכול להיות שהדליפת גז, הריח החריף הזה, נכנס לו במוח, ואז בשעה שהוא ישן, בשעה שהוא היה ישן, זה נכנס לו אותו הריח של הגז בתוך האף, וזה הומר לו במוח כאילו שיש ריח של אקונומיקה. אם אנחנו מתבוננים בדברי חז"ל, אנחנו רואים שרוב החלומות של האדם הם דווקא חלומות שווא. אין מראין לו לאדם, אלא מהרהורי ליבו, זה הרוב של החלומות. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לסוג שני של החלומות. חלומות שכן מגיעים משמיים, אבל הם לא חלומות אמיתיים, זה חלום על ידי שד. הגמרא מקשה, פעם אחת כתוב בפסוק, וחלומות השווא ידברו. מצד שני, ישנו פסוק שאומר, בחלום אדבר בו. החלום הוא אמיתי. אם כן, ישנה סתירה בין שני הפסוקים האלו. אומרים חז"ל, זה לא קשה. ישנו חלום שמגיע על ידי מלאך, אומר הפסוק, בחלום אדבר בו, אבל ישנו חלום שמגיע על ידי השד, ועל זה נאמר, וחלומות עכשיו ידברו. המקובל, שהוא היה גאון הקבלה המעשית, הרב יהודה פתיה, חי בערך לפני כ-100 שנה, הוא אומר דבר שמסביר את התופעה הזאת של חלומות על ידי שדים. אומר הרב יהודה פתיה, השדים אוהבים לצחוק על בני האדם. הם אוהבים לחייך עליהם, ולכן אחד מהדרכים שלהם זה להראות לבן אדם חלומות ביעוטים, חלומות מפחידים. אם האדם שם לב לאותם החלומות המפחידים, אומרים השדים, יש לנו קליינט טוב. הנה, תפסנו אותו, הוא מתייחס לחלומות שלנו, ושוב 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 הם מראים לאדם את החלומות המפחידים. לכן אומר הרב יהודה פתיה, כשאדם חולם חלומות מפחידים, והוא רוצה שהם לא יחזרו אליו, הסגולה הפשוטה
שהוא לא יתייחס לזה. בבוקר כשהוא קם, הוא יגיד, חלומות שם ידברו. עזוב, זה חלומות שטויות, מה לי להתייחס לזה? לפני שהוא הולך לישון, הוא אומר לעצמו, שיהיה החלום הכי מפחיד שבעולם, אני לא הולך לעשות שום דבר, לא תענית ולא צום ולא תפילות, כי זה סתם חלומות, ואז הם יעזבו אותו. אם אנחנו מדברים על סגולות שאדם לא יחלום חלומות מפחידים, ישנה עוד סגולה שאדם לפני השינה הוא יקרא קריאת שמע על המיטה. מה זה קריאת שמע על המיטה? ישנה ברכה שמופיעה בסידור, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם המפיל חבלי שינה על עיניי תנומה על אפפיי. כתוב בסידור את כל הברכה, ואחר כך אומרים את השמע ישראל, השם אלוקנו השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך וכולי, עד והיה עם שמוע. כשאדם אומר את שני הקטעים האלו, יש בכוחם של אותם הפסוקים ושל הברכה העוצמתית הזאת לדחות את כל אותם השדים, את כל אותם החלומות המפחידים שלא יבואו להפחיד אותו באמצע הלילה. אז אנחנו כבר יודעים על שני סוגי חלומות, שהם בעצם, שני הסוגי החלומות האלו זה חלומות לא אמיתיים, חלומות שקריים. חלום אחד שהוא חלום טבעי, בכלל לא מגיע מעולמות העליונים, הוא סתם חלום שאדם חשב ביום, השתוקק למשהו במשך היום, ואז הוא חולם על זה בלילה. החלום השני הוא כן מגיע מהשמיים, אבל הוא עדיין לא אמיתי, כי זה מגיע על ידי שד. כשאנחנו עכשיו נעבור לסוג השלישי של החלומות, פה זה חלומות אמיתיים. אומרת הגמרא, החלום אחד מ-60 לנבואה. ישנו סוג באמת חלום אמיתי. אני רוצה לספר סיפור שבאמת היה חלום אמיתי. אחותי חלמה בליל שבת על אחד מקרובי המשפחה בדרגה ראשונה שלנו. היא חולמת את אמא שלי זכרונה לברכה, היא נמצאת בבית החולים הדסה עין כרם בירושלים עם הדודה. שואלת אותה אחותי בחלום, כמובן, מה את עושה כאן בבית חולים? אומרת לה אמא זכרונה לברכה, תדעי לך שאותו קרוב משפחה הוא מאוד מאוד חולה ואני מאוד דואגת לו, והיא הייתה רצה לטפל בו. באותה השבת, באותו הזמן, אותו קרוב משפחה היה בריא לחלוטין, לא בית חולים וגם לא קופת חולים. אבל ביום שלישי באותו השבוע באמת אותו קרוב משפחה התמוטט, קיבל את האירוע המוח, היה צריך לעבור שני ניתוחים במוח וגם צנתור מוח, וזה לא היה צפוי. היא לא חשבה על זה ולא חלמה על זה במשך היום, אבל היא ראתה את החלום והיא צפתה את העתיד. זה חלום אמיתי. רק אנחנו רוצים באמת לדעת מדוע זה קורה שיש פתאום לבן אדם חלום אמיתי. האדם הוא לא נביא, הוא אדם פשוט, פתאום מראים לו משמיים מה יקרה בעתיד, לטוב, למוטב. מדוע זה קורה כזה דבר? ישנו הסבר נפלא ביותר לדבר הזה של המקובל הגדול הרב משה חיים לוצאטו, שהוא נקרא הרמח"ל. אומר הרמח"ל דבר כזה: על פי הקבלה הנשמה היא מורכבת מחמישה חלקים, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. בלשון הקבלה זה נקרא נרנחי. נרנחי זה ראשי תיבות, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. כשאדם ישן, ארבעה החלקים הגבוהים של הנשמה עולים למעלה, למסור דין וחשבון על כל המעשים של האדם במשך היום. ואילו החלק החמישי, השפל, שנקרא נפש, הוא נשאר על האדם, ולכן האדם הוא חי ולא מת. בזה הוא מסביר מה שהגמרא אומרת, שינה אחד מ-60 במיטה, מהמוות. למה זה כמו מוות? כי כמה חלקים מהנשמה עולים למעלה. ברגע, אומר הרמח"ל, ברגע שאותם ארבעה חלקי הנשמה
עולים למעלה, הם מסתובבים בעולמות העליונים, בעולמות המלאכים, בעולמות הנשמות. הם מביאים משם שידורים. כמו שאם אני שולח לוויין לחלל, הוא יביא לי שידורים מהחלל, אז אותו דבר כשהנשמה הולכת לעולם המלאכים, לעולם הנשמות, היא מביאה שידורים, כשהם יודעים הרי ודאי המלאכים והנשמות את העתיד, אז היא מביאה משם את אותם השידורים, חלומות אמת, מה יקרה לאדם בעתיד. אבל הגמרא אומרת, אין חלום ללא דברים בטלים. אפילו חלום אמיתי, קצת וחלק ממנו הוא לא אמיתי. למה? כי הנפש, הרי כמו שהזכרנו, גם כשאדם ישן, הנפש עדיין היא נשארה בתוך גופו של האדם. הנפש היא מביאה את כל הדמיונות. מה שדיברנו עליהם בחלקים הקודמים. ארבעת החלקים של הנשמה שעלו למעלה ומביאים את החלומות אמת, הם מתערבבים עם אותם המסרים שמביאה הנפש, אותם הדמיונות, ולכן גם בחלום אמיתי מעורב איזשהו חלום דמיון. אתם בוודאי תשאלו, אם כן, מה אמרנו? שני החלקים הראשונים זה חלום שקר. זה הרוב של החלומות. ישנם לפעמים חלומות אמיתיים. איך נדע? האם זה חלום שחלמתי הלילה זה חלום אמיתי או חלום שקר? גם על זו, על השאלה הזאת משיבה הגמרא. ואמר רבי יוחנן, שלושה חלומות מתקיימים. ישנם שלושה חלומות שאתה, אם אתה חולם אותם, אתה יודע שזה מתקיים. חלום של שחרית, אם אדם חולם לפנות בוקר, זהו חלום אמיתי. שניים, וחלום שחלם לו חברו. לא אדם חלם על עצמו, אלא חברו חלם בשבילו. וחלום שנפטר בתוך החלום. אם אני גם חולם את החלום, וגם את פתרון החלום, זה גם חלום אמיתי. והגמרא אומרת, ויש אומרים, אף חלום שנשנה. אם החלום הוא מגיע לבן אדם פעמיים, זה גם חלום אמיתי. מדוע החלומות האלה הם חלומות אמיתיים? כי הרי הסברנו שישנם חלומות שמגיעים מהדמיונות, ממה שאדם חשב במשך היום. כדי שאנחנו נשלול את שהחלום שעכשיו אני חלמתי הוא לא בא מתוך דמיון, אם אני חולם אחד מהחלומות האלו, אז אני יודע שבאמת החלום הזה הוא חלום אמיתי. בואו נראה. אדם בתחילת הלילה, הוא חולם את כל הדמיונות שהיו לו במשך היום. אבל כשהוא מגיע כבר לפנות בוקר, עברו כל הדמיונות, ואז הוא חולם חלום אמיתי. אותו דבר, חלום שחלם לו חברו. החבר, אם הוא לא חשב עליו במשך היום, אז למה הוא חלם על זה בלילה? הרי לא היו לו דמיונות. זה גם סימן שזה חלום אמיתי. אותו דבר, אם אני חלמתי גם את החלום וגם את הפתרון, אז זה לא דמיון, כבר יש את הפתרון. או מה שהגמרא מביאה, חלום שחזר פעמיים, מדוע הוא חזר פעמיים? כי זה כבר לא דמיון. אנחנו בחלומות האלו שוללים שזה לא חלום דמיון, אלא חלום אמיתי. מה אנחנו למדנו מכל ההרצאה הזאת? שהיחס של היהדות לחלומות הוא יחס מאוד מאוזן. כמו שבעוד הרבה הרבה דברים אנחנו רואים שהיהדות מתייחסת בצורה מאוזנת להרבה תופעות, גם לחלומות. רוב החלומות בעצם הם חלומות שווא ידברו, אבל ישנו גם סוג חלום אמיתי, ואנחנו גם הסברנו אותו בהסבר יפה של הרמח"ל, מדוע ישנם חלומות אמיתיים. לסיום אני רוצה לומר, אם אדם ישן וחלם חלומות מפחידים, חלום רע, מה הוא יעשה כדי שיהפוך את החלום לחלום טוב? דבר ראשון, הגמרא אומרת שכל החלומות הולכים אחר הפה. כשאתה חולם חלום חס ושלום רע, זה עדיין לא יתממש. רק אם יבוא מישהו ויפתור את זה לרע, אז זה חס ושלום יכול להתממש לרע. ולכן הסגולה היא, כשאדם חלם חלום לא טוב, הוא ילך לספר את זה לחבר שלו, והוא יפתור לו את זה לטובה, ואז בעזרת השם זה יתממש לטובה. עוד דבר, אומרת הגמרא, שאדם יכול לעשות הטבת חלום.
הוא הולך לשלושה אנשים, והם קוראים, זה מופיע בסידור, את הסדר של הטבת החלום, ישנם כמה פסוקים, ישנם כמה בקשות, שהם אומרים והופכים את החלום לטוב. ואם אדם חלם חלום, והוא לא יודע אם זה חלום טוב או חלום רע, מה הוא יעשה? אומרת הגמרא, הוא ילך לבית הכנסת, באמצע התפילה ישנה את ברכת הכהנים, שהכהנים מברכים את העם. בשעה שהכהנים מברכים את העם, אדם יאמר את הנוסח הבא, זה מופיע בסידורים מתחת לברכת הכהנים, ריבונו של עולם, אני שלך וחלומותיי שלך, חלום חלמתי ואיני יודע מה הוא, בין שחלמתי אני לעצמי ובין שחלמו לי חבריי, בין שחלמתי על אחרים, אם טובים הם חזקם ואמיצם כחלומותיו של יוסף, ואם צריכים רפואה רפאים כממרה וכו' וכו'. ישנו איזה נוסח קצר שאדם אומר אותו תוך כדי של הברכת כהנים, והוא מסיים את הנוסח הזה באותו הרגע שגם הכהנים מסיימים, ואז כשכל הקהל עונים אמן על ברכת הכהנים, הם גם בעצם עונים אמן על הברכה של האדם, ואז אם חס ושלום זה חלום רע, אז הקדוש ברוך הוא הופך אותו לטובה. אז אנחנו מאחלים לכם שבעזרת השם תחלמו חלומות טובים, חלומות פז, חלומות ורודים.